מסע דבר יהובה אל ישראל ביד מלאכי. אהבתי אתכם, אמר יהובה. ואמרתם, במה אהבתנו? הלא אחי סב ליעקב, נאום יהובה, ואוהב את יעקב, ואת עשיו סניתי, ואשים את הרב שממה, ואת נחלתו לתנות מדבר. כי תאמר אדום, הוששנו, ונשוב ונבנה חרבות. כה אמר יהובה צבאות, הם היבנו, ואני אהרוס, וקראו להם גבול רשעה, והעם אשר זעם יהובה עד עולם. ועיניכם תראינה, ואתם תאמרו, יגדל יהובה מעל לגבול ישראל. בן יכבד אב, ועבד אדוניו, ואם אב אני, איה כבודי, ואם אדונים אני, איה מוראי, אמר יהובה צבאות. לכם הכהנים בוזה שמי, ואמרתם, במה בזינו את שמך? מגישים על מזבחי לחם מגואל, ואמרתם, במה גאלנוך? באמורכם, שולחן יהובה נבזהו, וכי תגישו ניבר לסבוח אין רע, וכי תגישו פיסח וחולה אין רע, הקריבי הונה לפחתך, הירצחה או הישא פניך, אמר יהובה צבאות. ואתה, חלו נא פני אל ויחננו, מידכם הייתה זאת, הישא מכם פנים, אמר יהובה צבאות. מי גם בכם ויסגור דלתיים ולא תאירו מזבחי חינם? אין לי חפץ בכם, אמר יהובה צבאות, ומנחה לא ירצה מידכם. כי ממזרח שמש ועד מבואו גדול שמי בגויים, ובכל מקום מוכתר מוגש לשמי, ומנחה טהורה, כי גדול שמי בגויים, אמר יהובה צבאות. ואתם מחללים אותו, באמורכם שולחן אדוני מגואל הוא, וניבו נבזה אוכלו. ואמרתם, הנה מטלעה, והיפחתם אותו, אמר יהובה צבאות, והבאתם גזול, ואת הפיסח, ואת החולה, והבאתם את המנחה, הארצה אותה מידכם, אמר יהובה, וארור נוחל, ויש בעדרו זכר, ונודר וזובח מושחת על אדוני. כי מלך גדול אני, אמר יהובה צבאות, ושמי נורא וגויים. ואתה, עליכם המצווה הזאת, הכהנים, אם לא תשמעו ואם לא תשימו הלב, לתת כבוד לשמי, אמר יהובה צבאות, ושילחתי בכם את המערה, וערותי את ברכותיכם, וגם ערותיה, כי אינכם שמים הלב. הנני גואר לכם את הזרע, וזריתי פרש על פניכם, פרש חגיכם, ונשא אתכם אליו. וידעתם כי שילחתי עליכם את המצווה הזאת, להיות בריתי את לוי, אמר יהובה צבאות. בריתי הייתה איתו, החיים והשלום, ואתנם לו מורה, ויראני, ומפני שמי ניחתו. תורת אמת הייתה בפיהו, ועוולה לא נמצא בשפתיו. בשלום ובמישור הלך איתי, ורבים השיב מאבון, כי שפתי כהן ישמרו דעת, ותורה יבקשו מפיהו, כי מלאך יהובה צבאות הוא.